אשתו של הגאון מבינה, אלה חברה, חברה הטובה, שהיו הולכות ביחד לאסוף צדקה. והם עשו תקיעת כף ביניהן, שמי שתלך לראשונה לעולם העליון, תבוא תספר לה, לשנייה שבא העולם הזה, מה קורה בעולם העליון. היא החברה שלה נפטרה, באה אליה בעל החלום, ואמרה, את זוכרת שאנחנו שתינו הלכנו לעשות צדקה, פגשנו יהודי, שאלנו אותו על הכתובת, הוא הצביע באצבע, הוא לא אמר אפילו מילה בפה, רק הצביע באצבע על הכתובת, אמרה, את יודעת איזה עולם הבא מגיע לו? כי בשמיים חשוב להם כל חסד שעושים. כל דבר שהוא עושה זה מצווה, כל דבר. אדם אוכל, רק יחשוב, אני אוכל שיהיה לי כוח לעבוד את השם, כבר אוכל, כל ביס שהוא אוכל, זה מצווה. אתה מתרחץ, מתרחץ, כולם מתרחצים. מתרחץ שיהיה לו גוף נקי, לכבוד השם, לעבוד את השם. קוצץ ציפורניים, כל דבר, רק יחושב, מהשמה, שהוא עושה זה לכבוד השם, נהיה לו מצווה. שבאמת אדם רק טיפה רוצה, הוא יכול לזכות פה כל הזמן חיים שלו כולו, חיים של מצוות, חיים של... רק לעשות, לעשות. לזכור, בשמיים חשוב להם חסד, כמה שיותר עשו חסדים. נו היוך, השם איתנו.